שולמית נוהגת לשבת שעות בסלון ביתה, קצת מכונסת בעצמה. מעניין על מה היא חושבת כשהיא מסתכלת על הבית ששופץ לאחרונה. מעניין עד כמה תבועות בראש שלה התמונות מחייה הקודמים. בסוף שנות ה-90 התפתחה אצלה בעיה נפשית. הבת שלה מעיין ואחיה הקטן נשלחו למשפחה אומנת. את האחריות על שולמית העביר בית המשפט לעמותת שפר שתפקידה לנהל את חייהם של אלו שלא מסוגלים לעשות את זה. פעם היינו תמימים, היינו ילדים בעצם. אני הייתי בן 20, חייל, היא הייתה בת 16. היינו באים לפה מדי פעם גם לדאוג לה לאוכל, לסמיכות, מה שיכולנו. זה הסנות הראשים בו עכשיו, נכון? כן, זה הסנות הראשים בו עכשיו. את הסרטון הזה הם צילמו כאן לפני 4 חודשים. ככה חיה אישה שהמדינה הפקידה בידיה של עמותה שאמורה לדאוג לצרכיה. מעלה צרכים של חולדות ואכברים. זה המזרונים שהייתה ישנה עליהם? שום מיטה, שום דבר. שום כלום. וזה מה? זה החולדה המתה. כל מה שאתה רואה, כל ה... כל עובש הדיבור? הכל עובש. לא היה פה אף פעם טלוויזיה, גבלים, כאילו כלום. לא היה פה לא תנור ולא מזגן. היא 8 חודשים. חולה, חולה, לא יכולה לנשום, למה? הדוד 8 חודשים, אין לה דוד. אין לה מה בכלל, מתקלחת עם המקפואים. הרעיון בהקמת תאגידים לאפוטרופסות כמו עמותת שפר הוא סוציאלי מיסודו, שהחברה תדאג למי שלא מסוגלים לדאוג לעצמם, לאנשים שסובלים מלקות נפשית או שכלית. בית המשפט הוא זה שקובע מי יהיה האפוטרופוס. השיקול שאמור לעמוד לנגד עיניו הוא טובתו של האדם. כמה קלה ידה של המדינה בלמנות אפוטרופוס למישהו? אני חושב שנכון להגיד שיש קלות בלתי נסבלת למינוי אפוטרופסים היום במדינת ישראל. וצריך לזכור שמינוי אפוטרופוס זה הליך מאוד מרחיק לכת. זה כמו לקחת בן אדם מבוגר ולהפוך אותו לתינוק או לילד, במובן הזה שהוא מאבד את החופש לקבל החלטות בכוחות עצמו. אתה מכפיף אותו לציית לאדם אחר. ובעצם המשפחה כרגע מודרת מכל המידע? זאת אחת הבעיות הקשות בעולם האפוטרופסות כשממנים גוף זר. סתם דוגמה היא הבת שלה. היא הולכת לביטוח לאומי, רוצה להתעניין כמה היא מקבלת בחודש. מי את? את לא יכולה לקבל שום מידע. הולכת איתה לרופא. את לא יכולה לעשות כלום. 14 שנים הייתה תלויה שולמית בחסדיה של עמותת שפר. רק לפני 3 חודשים, אחרי מאבק משפטי, עברה האפוטרופסות עליה משפר לבת שלה. ולא תאמינו כמה מהר אפשר לשנות מציאות אם למישהו אכפת באמת. קיבלנו את הצו באפוטרופוס ב-4/10, וישר עם הצו הזה הלכתי לעמיגור. יום שלישי הגשתי את זה, יום רביעי כבר היו פה איזה 6 פועלים שהפכו את הבית. אחרי יומיים? כן, יומיים זהו, התחילו לשפץ את הבית. ו-14 שנה הם אמרו שאי אפשר. אי אפשר, לא. בעקבות תלונות רבות על היחס של עמותת שפר לאנשים הנמצאים תחת חסותה, החליטו במשרד המשפטים למנות ועדת בדיקה מיוחדת. הוועדה הגישה בשנת 2012 דוח חמור אלו מסקנותיו. חברי הוועד ועובדי העמותה כשלו בתפקידם כאחראים לשלומם ורווחתם של החסויים. ברוב תיקי החסויים התגלו ליקויים מהותיים. מהממצאים עולים חשדות כבדים למעילות בכספי החסויים וברכושם. חברי ועד העמותה העלימו עין מהנעשה בעמותה ואפשרו פגיעה בחסרי ישע. הם פעלו בניגוד לחוק והפרו את חובת האמונים שלהם כלפי העמותה. רגע לפני שננקטו נגד שפר צעדים, החליטה ההנהלה הקודמת להתפטר והנהלה חדשה מונתה במקומה. אין מחלוקת שנעשו שינויים מהותיים במטרה לתקן את הליקויים, אבל הדרך ארוכה, והמציאות הקשה היא ממשיכה לצוץ, בעולם הזה שרובנו מעדיפים לא לראות. אמא, בסדר, מאמי? בסדר, מאמי. אמא, מאמי, שלי? גליה, כמה קשה המצב?
גיהנום עלי אדמות, פשוט גיהנום עלי אדמות. אני אמות עם הנקיפות מצפון האלה שלא עשיתי מספיק. אמא של גליה היא חסויה של שפר. גליה גרה בקומה מתחתיה, מתניידת על כיסא גלגלים וסובלת מלקות בראייה. היא נמצאה לא מתאימה להיות אפוטרופוסית, וזה נכון גם לגבי הבעל של האמא שעדיין גר איתה. במצב הזה בעצם האנשים שהכי קרובים אליה מודרים מכל מידע, אבל להם גם הכי אכפת. כשאמא שלי בכתה לה בקרית של שפר שהיא רוצה שיניים, אז היא אמרה לה, את יפה גם בלי שיניים. מלחמת עולם הייתי צריכה לעשות, מלחמה של שנים, שיעשו לי אמא שלי שיניים. שנתיים, זה הזמן שלקח לעמותת שפר להשיג מימון לשיניים תותבות. בדרך התפתח סכסוך קשה בין הצדדים, ושפר קוראים לה מתלוננת סדרתית, והיא טוענת שהעמותה ממררת את חייה. תוך כדי קבע בית המשפט שהאימא חייבת מטפלת צמודה. את זה אין מי שיממן, אז בשפר הוציאו מכתב שאם זה לא ייפטר, יאלצו להוציא את האם מהבית לאשפוז, וירשמו הערת הזרה בטאבו על בית המשפחה. למה להשפז את אמא שלי? היא לא זקוקה לאשפוז, למה להשפז אותה? שפר היא לא החברה היחידה שנמתחה עליה ביקורת. בשנה שעברה גזר בית המשפט העליון 9 שנות מאסר על עורכת הדין ירדנה נילמן שגנבה 7 מיליון שקלים מכספי החסויים שלה. מבקר המדינה כתב דוחות קשים על שוק האפוטרופסות וביקר בחריפות את הקרן לטיפול בחסויים. בעצם כל מי שמכיר קצת את העולם הזה יודע שיש בעיה. נורא קל לנו לבוא בטענות לתאגידים, אבל גם המדינה אשמה, כי אם המדינה מתגמלת אותם בסכומים כל כך נמוכים, אז גם אם הם רוצים הם לא מסוגלים. מה הם מקבלים בכלל? שמדובר על אדם ללא שום רכוש, אין לו שום הכנסה, על מתחת ל-200 שקל לבן אדם לחודש, וזה יכול להגיע עד 1,000 שקל לחודש ברמה המקסימלית. זאת גם הסיבה שיש הרבה מאוד תמריצים שליליים לפעול בצורה לא חוקית, או למעול באמון. אז מי אמור לפקח על התחום? על ניהול הרכוש והכסף של החסויים ממונים 25 פקחים בכל הארץ. כלומר, פקח על כל 1,600 חסויים. על הטיפול הפיזי אין פיקוח בכלל, ורק השנה יצא לדרך פיילוט לפיקוח כזה מטעם משרד המשפטים. יש גם הצעת חוק חדשה שתאפשר לאנשים לבחור מראש אדם שיהיה האפוטרופוס שלהם, ובכך למנוע סכסוכים, אבל זה מעט מדי ומאוחר מדי ביחס למדינות המערב. אז אנחנו בפיגור של כמה שנים? לפחות 2-3 עשורים. לאן הגענו? מה זה פה בכלל? זה בית העלמין, שער מנשה, ותעלומה מסתורית אחת שלמה. אלונה שתם כרגילה יום אחד שהדוד שלו ראובן, שהיה מאושפז בבית החולים הסיעודי קריית שלמה, נפטר. הוא גילה את זה במקרה. אף אחד מבני המשפחה לא ידע שראובן כבר לא בין החיים. אף אחד בבית החולים לא התאמץ להודיע. אז בלוויה? אין. לא אחים שלו, לא אחותו, לא אחיינים שלו, לא כל המשפחה. כלום. כלום. אפילו לא שבעה, לא כלום. שנה אחרי שנה אני רק הגעתי לכאן. 8 חודשים כמעט מהמוות. מהמוות שלו. בדוח רשום שענן לחולה ערירי בודד. היו פה 2 ביקורים לאורך כל ההיסטוריה שלו, של האנשים שתיארו את עצמם כבני משפחה, לא השאירו שום פרטים, שום טלפונים, למעט דודה אחת שהשאירה טלפון, היא קשור לטלפון שלה להודיע לה, הטלפון היה מנותק. אתה מגלה שהוא נפטר. מתחיל לחפש איפה הוא קבור? כן, אני מתחיל לחפש. כששאל איפה קבור הדוד שלו, הפנו אותו לעמותת שפר. העמותה, חשוב לומר, לא הייתה האפוטרופוסית של הדוד המת, היא רק העבירה את גמלת הביטוח הלאומי עבורו. הנה הקבר. זה הקבר? זה הקבר. אז אפילו מצבה אין לו בנו לו? לא מצבה, אפילו לא פלטת בטון בסיסית. ככה. בושה וחרפה. מי קבר אותו? עמותת שפר. הנה, כתוב לי פה בתיק שענן נקבר בבית הקברות של יד בית חולים שער מנשה. הוגש חשבון לסדרה קבועה בסך של 800 שקלים. החשבון הוגש לטלי מעמותת שפר, למשרדה של עמותת שפר. מאוד טוב, אני מעביר את זה משומש.
דודי, ראובן, השטמקר... עמדנו מול הקבר, ואז הבחנו במשהו מוזר. רגע, תגיד, דוד שלך זה ראובן, השטמקר, נכון? כן. אז מה זה פה? גם כן, ראובן בן יוסף השטמקר. זה נראה לי זה בכלל הקבר. גם כנראה מה שהם הביאו לנו זה טעות. אז התבלבלו בחלקה גם, בשפר? כן. לאף אחד לא היה באמת אכפת מראובן השטמקר. תניח בעדינות. לאף אחד זה לא באמת נגע. אלו, אני רואה, אני מדליק לי, אלו, נשמעת. דודי, ראובן השטמקר, מקווה להחזיר אותך לקריית שמונה במהרה. זאת המטרה. מה שהבטחתי לך, אני אקרא. השם שלו שדהה על שלט הפלסטיק מהגשם והשמש, מהחודשים שעברו מאז מותו, הוא אולי תמרור אזהרה. בשמם של כל האנשים שאף אחד כמעט ולא מבחין בהם, למרות שהם חיים בינינו. כן, אפילו מיקום החלקה. תגובת עמותת שפר, לפני שנה וחצי הורה האפוטרופוס הכללי על החלפת חברי הוועד המנהל של העמותה, שינוי של תהליכים, אורך זמן. אנחנו בעיצומה של תפנית. המקרים שהעליתם אינם מקרים בודדים מתוך מאות רבות של חסויים בטיפולנו, ואין בהם כדי להעיד על הטיפול המסור של העמותה, בנוגע לאישה שגרה בבית מוזנח. מיד כשהובא הדבר לידיעת מנהלת האזור החדשה של העמותה, היא דאגה לבקר בביתה של החסויה ולדאוג יחד עם ביתה להסרת המפגעים. בנוגע למרה שטמקר, עניינו הובא לידיעת מנכ"ל העמותה, שרק שנה לאחר פטירתו, המנכ״ל סייע ככל יכולתו לבני המשפחה באיתור מקום קבורתו. בנוגע לעיכובים בטיפולי השיניים של החסויה, הם נבעו מהצורך למצוא מקור תקציבי למימון הטיפול. זה מה שאומרים במשרד המשפטים. לאור חשדות שהתעוררו אצל האפוטרופוס הכללי להתנהלות לא תקינה של עמותת שפר, בוצעה במהלך 2012 ביקורת. הדוח הצביע על שורה של ליקויים חמורים. בעקבות כך הוחלט לפעול להגשת בקשת פירוק נגד העמותה, וחברי ועד העמותה ומנהליה הוחלפו. גם כיום מוסיפות להתקבל תלונות על התנהלות עמותת שפר, והן נבדקות על ידי מערך הפיקוח, על ידי האפוטרופוסים באגף האפוטרופוס הכללי. בבית החולים קריית שלמה אומרים בעניין ראובן השטמקר, שלאחר 4 שנים של טיפול מסור בבית החולים חלה הרעה משמעותית במצבו. הוא עבר לבית החולים מאיר בכפר סבא להמשך טיפול. במהלך האשפוז שם נפטר. כפי שנמסרנו, בית החולים העביר את המשך הטיפול לידי חברה שמטפלת בסידורי הקבורה.